היי, אני גל. רציתי לספר לכם על הבנק הדיגיטלי. ליתר דיוק, לספר לכם על השם של הבנק הדיגיטלי. תראו, לבחור שם לבנק זה בדיוק כמו לבחור שם לילד. מאתגר, מרגש, אפילו מלחיץ. אבל אז שרואים את הילד, כל הדילמות נעלמות, כמו שישר רואים שזה לירן. השם זה לירן. עזוב, זה דיטלס. ידענו שהשם צריך להתאים לכל מה שהבנק שלנו מסמן. ניצחנו את הספקות, את הסקפטים, את הדאונרים, וגם את הבירוקרטיה. ניצחון אחרי ניצחון, ידענו שהשם צריך להיות גם טכנולוגי, אבל גם אנושי, ורגיש, וחכם. ואני לא אומר את זה כי הוא הבייבי שלנו, הוא גם הבייבי שלכם, של כל מי שעזר לחלום הזה לקרות. השם החדש שלנו לא מתפשר, הוא מנצח, הוא מוחלט, כמו אחד או אפס. אין אמצע, בדיוק כמונו, בדיוק כמו הבנק שלנו, ושלכם. נעים מאוד, מהיום אנחנו 1-0.